מכיוון שאנחנו בשבוע של אחרי פסח אז נתחיל עוד עם נושא שקשור לפסח ונשתדל לחבר את זה לסיפורי מעשיות שלמדנו עד פורים למדנו את המעשה משיבת הקפצנים וגמרנו את הקפצן השישי ועכשיו צריך ללמוד את הקפצן השביעי למרות שרבנו לא סיפר את הסיפור שלו אז אנחנו צריכים לספר את הסיפור שלו ככה רבנו רצה הוא אמר אני לא אספר את זה אבל במשך הדורות כל פעם התחדש משהו בקבצן השביעי בעניין, נתחיל בעניין של פסח בגמרא במסכת פסחים מובא מחלוקת בין שני חכמים גדולים רבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא מה המחלוקת שלהם? אנחנו יודעים שאחד המצוות הגדולות של פסח זה כשהיה שהיה לנו בית מקדש זה היה קורבן פסח קורבן פסח זה קורבן מאוד מאוד מיוחד אנחנו יכולים לראות את החשיבות של הקורבן מזה שיש בעניין הקורבן יש 16 מצוות מהתורה אין שום קורבן שיש בו 16 מצוות מתוך התרי"ג מצוות 16 מצוות זה בקורבן פסח דבר נוסף מובא עזור הקדוש כותב שלמעשה עם ישראל הקריב קורבן פסח הראשון זה היה עוד לפני שקיבלנו את התורה במצרים, לפני שבאותו לילה שיצאו ממצרים כבר עם ישראל הקריב קורבן פסח מסביר, מסביר הזוהר הקדוש מדוע הקדוש ברוך הוא חייב את עם ישראל להקריב קורבן פסח עוד לפני מתן תורה עוד לפני יציאת מצרים כי בלילה שהיה מכת בכורות אז היה קורבן פסח מדוע? מכיוון שהלשון של קורבן מה השורש של המילה קורבן? לקרב. מה זה מקרב? כל קורבן מקרב את עם ישראל, את נשמות ישראל הקדוש ברוך הוא. ואומר הזוהר הקדוש, ויותר מכל הקורבנות, קורבן פסח עושה חיבור מאוד מאוד מיוחד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ולכן מובא בחז"ל, במדרש מובא, שהקדוש ברוך הוא אמר, מי שלא, מי שלא עשה ברית מילה, אסור לו לאכול מקורבן פסח. היו, היו יהודים שבמצרים, תודה רבה, שבמצרים פחדו לעשות ברית מילה ולא עשו ברית מילה. אז אומרים חז"ל, כתוב במדרש, מה עשה הקדוש ברוך הוא? אלה שעשו ברית מילה התחילו לזה, התחילו להכין את הקורבן פסח, הקריבו אותו והתחילו לצלות אותו. הקדוש ברוך הוא נתן בתוך הריח, בריח של הקורבן פסח ריחות של גן עדן כולם רצו למשה רבנו, האריכו ריחות של גן עדן, כולם רצו גם כן לאכול מהקורבן פסח. משה רבנו אמר להם, אבל אסור, מי שלא עשה ברית מילה, כולם עשו ברית מילה. ברגע שהם האריכים ריחות של גן עדן, כל יהודי מוכן לזרוק את הכל, רק כדי להתקרב למקום הזה. אז, <coughs> אז העניין של קורבן פסח זה עניין מאוד גבוה, ויש מחלוקת בגמרא בין רבי אלעזר בן עזריה ובין רבי עקיבא, מתי הזמן של אכילת הקורבן. רבי אלעזר בן עזריה אומר, הזמן של אכילת קורבן פסח זה עד חצות לילה רבי עקיבא אומר עד הבוקר כל הלילה אפשר לאכול קורבן פסח מחלוקת שמאוד ידועה בין שני החכמים במה, מה זמן אכילת הקורבן שואלת הגמרא את רבי אלעזר בן עזריה מדוע אתה סובר שאפשר לאכול את הקורבן פסח רק עד חצות אמר להם רבי אלעזר בן עזריה אני למדתי את זה מגזרה שווה גזרה שווה זה אחד מהכללים שהתורה נלמדת ונדרשת ומה הגזירה השווה? הרבי אלעזר בן עזריה אומר כתוב בעניין קורבן פסח הקדוש ברוך הוא אמר ואכלו את הבשר בלילה הזה אז כתוב לגבי אכילת הקורבן בלילה הזה ויש עוד פסוק שהפסוק השני אומר ועבור בארץ מצרים בלילה הזה ועכה כל בכור בארץ מצרים אז יש לנו בשני הפסוקים יש לנו שתי מילים אותו דבר זה נקרא גזירה שווה באכילת הקורבן כתוב בלילה הזה, ויאעבור בארץ מצרים בלילה הזה, זה לגבי מכת בכורות, אז יש לנו שתי מילים בשני הפסוקים אותו דבר בלילה הזה, אומר רבי אלעזר בן עזריה, מכאן אנחנו לומדים מה שהקדוש ברוך הוא עבר בלילה הזה עד חצות, כך גם אני לומד שאכילת קורבן פסח זה עד חצות, כך זה מובא, זה מובא בגמרא, מכאן למד רבי אלעזר בן עזריה שזמן אכילת קורבן פסח זה עד חצות על, על הטענה הזאת של רבי אלעזר בן עזריה אחד מגדולי החכמים שכתב ספר שנקרא בני סחר שואל שאלה אומר אני לא מבין את רבי אלעזר בן עזריה אתה אומר ממה שכתוב ויבואו בארץ מצרים בלילה הזה שזה היה עד חצות מזה אתה לומד שגם אכילת קורבן פסח זה היה עד חצות אומר מתי הקדוש ברוך הוא עבר בארץ מצרים הוא בא לעקור את הבכורות לכן הוא ירד בארץ מצרים אומר אומר הבני סחר מתי הקדוש ברוך הוא הכה את הבכורות? מחצות ואילך. אז איך אתה לומד שבלילה הזה ויבואו בארץ מצרים בלילה הזה זה עד חצות? הפוך בלילה הזה זה מחצות ואילך. איך אתה למדת שזה עד חצות? זו הקושייה שמקשה הבני סחר על מה שכתוב בגמרא. אומר הבני סחר בגלל, בגלל השאלה הזאת הוא אומר חידוש גדול מאוד. אומר חידוש גדול מאוד החידוש הזה מובא גם בספר שנקרא בני סחר וגם עוד חכם גדול מאוד מאחד מגדולי הראשוני, הראשונים רבנו בחיי כותב את היסוד הזה כותב את אותו מהלך של הבני שכר ליתר דיוק הבני שכר אומרת את החידוש שלי למדתי מרבנו בחיי אז הוא אומר מה שכתוב אצל ה בפסוק של מכת בכורות ועבור בארץ מצרים בלילה הזה והכה וה כל בכור במצרים אז הוא אומר באמת הקדוש ברוך הוא את המכה מכת בכורות זה באמת היה בחצות ואחר כך ואילך באמת זה היה מחצות ואילך אבל מה שכתוב ואעבור בארץ מצרים הקדוש ברוך הוא ירד למצרים לפני חצות לילה הוא בא למצרים הקדוש ברוך הוא השכינה ירדה למצרים לפני חצות לילה והמכה עצמה הייתה בנקודת חצות אומר שואל הבני שכר בשביל מה הקדוש ברוך הוא בא למצרים לפני חצות הרי אתה בא עכשיו למצרים קודם כל מה לעשות? להכות את המצרים בשביל מה באת לפני חצות? הקדוש ברוך הוא בפחות משנייה בא משמיים למצרים זה לא כמו שאנחנו צריכים לנסוע ברכבים הוא בא, הוא מחליט לרדת, הוא ירד למצרים שואל הבני שכר, מדוע הקדוש ברוך הוא בא למצרים לפני חצות לילה אומר, מסביר הבני שכר, אומר יסוד מאוד גדול אומר מה שהקדוש ברוך הוא בא למצרים לפני חצות לילה זה כדי לגל... לגלות לעם ישראל להאיר לעם ישראל את האור של הגאולה עם המצ... את המצרים הוא יתחיל לטפל בהם מחצות לילה ואילך אבל הוא בא קודם לכן כדי להאיר לעם ישראל הנה אני בא למצרים בשביל לגאול אתכם לכן מה שהקדוש ברוך הוא בא למצרים לפני חצות לילה זה היה בשביל לגאול את עם ישראל ומה שהוא יהיה, בא בח, נשאר במצרים בחצות לילה זה בשביל להכות את המצרים. אומר הזוהר הקדוש שהקדוש ברוך הוא עשה שתי פעולות: נגוף למצרים, הכוונה מכה למצרים, ורפוא לישראל רפואה לישראל, גאולה לעם ישראל. לכן הסיבה שהקדוש ברוך הוא ירד לארץ מצרים לפני חצות לילה זה היה, זה היה בשביל לגאול את עם ישראל. אומר מסביר הבני סחר שזה היסוד של המחלוקת בין רבי אלעזר בן עזריה ובין רבי עקיבא מה, המח... מה היסוד של המחלוקת רבי אלעזר בן עזריה אומר עיקר הסיבה שאנחנו מקריבים קורבן פסח זה להודות ולהלל את הקדוש ברוך הוא על מה אנחנו מודים לו על מה אנחנו מעלילים את הקדוש ברוך הוא אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא ש... שגאל אותנו לכן עיקר סיבת הקורבן פסח זה על הגאולה שהייתה לכן רב... רבי <אדי> אלעזר בן <ולזר> עזייה אומר קורבן פסח אוכלים עד חצות, שאז, אז הקדוש ברוך הוא העיר לעם ישראל את הגאולה, על מה שהוא הכה את הבכורות אין לנו צורך להודות לקדוש ברוך הוא, <אז> זה העניין שלו, חשבון שהקדוש ברוך הוא סגר עם המצרים, אנחנו עומדים לו על הגאולה שהוא געל אותנו, מה סובר רבי עקיבא שאומר שאוכלים עד הבוקר, אז אומר אומר הבני סחר שמסיבות שונות, שמחצות שבשע... לילה באותו לילה של הגאולה הנה, יש שבעה כוכבים שמנהיגים את העולם ובחצות לילה הנהיג את העולם כוכב מאדים ורבי עקיבא ידע סוד למה הקדוש ברוך הוא היכה את המצרים דווקא בזמן שליטת כוכב מאדים מה הסיבה? כחוב, הקדוש ברוך הוא לא צריך את כוכב מאדים בשביל להכות את הבכורות אלא מה? אומר, מסביר רבני שכר, שרבי עקיבא ידע סוד גדול מאוד בדבר הזה הוא אומר כוכב מאדים זה שורש ההשפעה של מלכות אדום והקדוש ברוך הוא רצה לבשר לנו ב, ב, שהמכה הייתה בזמן כוכב מאדים שליטת כוכב מאדים רצה הקדוש ברוך הוא לבשר לנו בשורה מהי הבשורה? הבשורה היא כמו שאני גואל אתכם הלילה הזה ואני מכה את המצרים כך עתיד אני להכות את מלכות אדום לעתיד לבוא ורמז הקדוש ברוך הוא לעם ישראל גם על הגאולה שתהיה שעתידה להיות לכן היה בזמן בזמן שליטת כוכב מאדים רבי עקיבא סובר אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא הן על הגאולה שהייתה ולכן אוכלים את קורבן פסח אפשר לאכול אותו עד חצות ואין, ואנחנו מודים לקדוש ברוך הוא גם על הגאולה שתהיה לעתיד לבוא לכן אנחנו יכולים אוכ, לאכול את הקורבן פסח גם אחרי חצות זה הסיבה בעומק הדבר בין המחלוקת בין רבי אלעזר בן עזריה ובין רבי עקיבא מתי אוכלים את, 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 את קורבן פסח אז רבי עקיבא סובר שאפשר לאכול את קורבן פסח גם גם אחרי חצות לילה כי זה הקדוש ברוך הוא רמז לנו גם על הגאולה שתהיה לעתיד לבוא בעזרת השם ממש בקרוב תהיה את הגאולה האחרונה רבי עקיבא אומר מודים גם על זה אומר אבני סחר לא רק על זה רמז לנו הקדוש ברוך הוא אלא הקדוש ברוך הוא רמז לנו בזה עוד רמז מאדים זה, זה רמז על הגאולה האחרונה אבל הוא רמז לנו שהוא יגאל אותנו עוד גאולה אחת אומר אבני סחר חידוש נפלא אומר מאדים זה גימטריה וגימטריה זה תשעים וחמש זה יוצא בדיוק גימטריה המן רמז לנו הקדוש ברוך הוא כבר במצרים לא רק על הגאולה האחרונה גם, אני, גם, גם, גם את המן אני אכה באיתו ובזמנו גם, גם יהיה, יהיה לכם גאולה מהמן זה מאוד מעניין לראות את זה שמתי מתי תלו את המן הרי מתי המכת בכורות מצד התאריך ט״ו בניסן זה התאריך של הגאולה ט ו בניסן זה היום טוב הראשון של פסח יש מחלוקת בגמרא מתי תלו את המן יש אומרים בט ו בניסן יש אומרים בט ז בניסן מחלוקת במפרשים של הגמרא אז רואים גם רמז גדול מאוד שהקדוש ברוך הוא רמז לעם ישראל עתיד אני לגאול אתכם גם מהמן וגם ממלכות אדום ביום הזה לכן ורבי עקיבא ראה רבי עקיבא ראה את הגאולה האחרונה הוא ראה את הגאולה האחרונה ואז הוא אומר אנחנו בקורבן פסח מודים ומשבחים את הקדוש ברוך הוא אנחנו יכולים להודות ולשבח את הקדוש ברוך הוא גם על הגאולה האחרונה אז זה המחלוקת בין רבי אלעזר בן עזריה ובין רבי עקיבא פה מתעוררת, שאלה. פה מתעוררת שאלה מדוע רבי עקיבא רואה את הגאולה האחרונה ואומר שאפשר להודות עליה ורבי אלעזר בן עזריה לא רואה את הגאולה האחרונה ולא, הוא אומר אנחנו לא יכולים להודות על הגאולה האחרונה מה, מה הסיבה ש, שרבי עקיבא כן רואה את הגאולה האחרונה ואומר שאפשר להודות למעשה את היסוד הזה שרבי עקיבא רואה את הגאולה האחרונה מצאנו בסיפור שמובא בגמרא בגמרא אחרת, גמרא שנקראת מסכת מכות ואנחנו אומרים שתמיד חשוב ללמוד את החמש שורות האחרונות של מסכת מכות מי שרוצה יכול ללמוד את כל מסכת מכות אבל מי שלא יכול ללמוד את כל מסכת מכות צריך ללמוד את החמש שורות האחרונות של מסכת מכות. מדוע? כי מסכת מכות זה המסכת של כל המכות והצמצומים שאנחנו עוברים. כשמסיימים את מסכת מכות אז מסיימים את כל המכות. זה סגולה לבטל את כל המכות. אז אנחנו נלמד עכשיו את החמש שורות האחרונות של מסכת מכות שזה יהיה סגולה אנחנו מכוונים לבטל את כל המכות מעל עם ישראל ברוך אתה אדוני... הגמרא מספרת סיפור, החמש שורות האחרונות זה סיפור, הוא בא בגמרא, מעשה בארבעה חכמים רבי טרפון, רבן גמליאל, רבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא שהיו מהלכים והגיעו לירושלים וכל זה היה אחרי חורבן בית המקדש, ההגיעו, זה היה, היה זמן קצר בין עשרים לשלושים שנה אחרי חורבן הבית, הגיעו להר הבית וראו שועל יוצא מקודש הקודשים ואז רבי אלעזר בן עזריה רבי טרפון ורבן גמליאל התחילו לבכות רא, ראו בוכים ורבי עקיבא מה היה עושה? ורבי עקיבא היה מה היה רבי עקיבא עושה? איך? משחק זהו כבר יודעים את זה לא היה מצחק אלא היה משחק היה, זה סוד השחוק נסביר אחר כך למה למה חשוב לדייק את זה ורבי עקיבא היה משחק היה פנו אליו ואמרו לו עקיבא עכשיו על זה אתה עכשיו שוחקים רואים שועל יוצא מקודש הקודשים עכשיו שוחקים אמר להם ועל מה אתם בוכים אמרו לו אתה שואל אותנו על מה אנחנו בוכים המקום שכתוב בו הזר הקרב אליו מות יומת עכשיו שועלים ילכו בו איך לא נבכה שרואים כזה חורבן איך לא נבכה אמר להם ועל זה אני משחק אמרו לו עקיבא תסביר לנו תסביר לנו על מה אמר להם רבי עקיבא כך אמר להם יש נבואה של נביא שהיה בבית ראשון ששמו היה אוריה ויש נבואה של נביא שהיה בתחילת בית שני בית המקדש השני ששמו זכריה אומר אוריה שהיה בבית ראשון ניבא ואמר ציון שדה תחרש אוריה הנביא ניבא שהקדוש ברוך הוא עתיד להחריב את ירושלים וזכריה ניבא עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים אמר להם רבי עקיבא עד שלא ראיתי את הנבואה של אוריה מתקיימת ציון שדה תחרש לא ציפיתי לנבואה של זכריה עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים עכשיו שהתקיימה נבואת אוריה מה אני מצפה עכשיו למה אני מסתכל ומצפה עכשיו אני מצפה ומסתכל כבר על הנבואה של זכריה עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות בירחוב ירושלים, ירושלים על כן אני משחק ככה הסביר להם רבי עקיבא בלשון הזאת ככה זה כתוב בגמרא בלשון הזאת אמרו לו אמרו לו עקיבא נחמתנו עקיבא נחמתנו וזה סוף, זה הסיום של מסכת מכות אבל באמת יש הגעה בצד ואומרת שצריך להוסיף עוד ארבע מילים לסיום המסכת מכות שזה המילים הכי חשובות במסכת מכות שהגמרא אומרת כתוב, בגברה שלנו כתוב עקיבא נחמתנו עקיבא נחמתנו כתוב בצד וצריך להוסיף השם ינחמנו במהרה אמן אז, אז זה ככה מסיימים את מסכת מכות, השם מנחמנו במהרה אמן. עכשיו בוא נתבונן קצת בסיפור הזה. הסיפור הזה רבי עקיבא חידש להם חידוש, את הנבואה של אוריה, את הנבואה של זכריה, ושהוא אמר להם את הדבר הזה אמרו לו, אמרו לו עקיבא ניחמתנו עקיבא ניחמתנו. לכאורה מאוד קשה. מה קשה פה? נסביר מה קשה פה. הרי מדובר ברבי טרפון רבן גמליאל רבי אלעזר בן עזריה שהיו מגדולי החכמים בכל הדורות הם היו תנאים שכתוב על התנאים הקדושים שהקטן שבתנאים היה מחיי מתים היה להם גילוי אליהו את כל התורה הם ידעו ישר והפוך לא היה בחינה פרט אחד בתורה שהחכמים האלה לא ידעו מה רבי עקיבא חידש להם רבי עקיבא חידש להם איזה סוד גדול איזה חידוש בסך הכל רבי עקיבא אמר להם אמר להם, יש נבואה של אוריה יש נבואה של זכריה עכשיו אני מצפה לנבואה של זכריה וכי הם לא ידעו את הנבואות האלה? הרי בוודאי שהם ידעו, הם ידעו את כל התורה, גם הם ידעו, שאוריה אמר ציון שדה תחרש וזכריה ניבאה על הגאולה, גם הם ידעו את זה. מה חידש להם רבי עקיבא שהם אומרים לו בלשון הזאת עקיבא ניחמתנו עקיבא ניחמתנו? מסביר אחד המפרשים, רבי צדוק הכהן מלובלין מסביר יסוד מאוד גדול בזה מה רבי עקיבא חידש לחכמים? הוא אומר, אומר אומר רבי צדוק, וזה מובא, היסוד הזה מובא בעוד ספרים, כשהתנאים היו לומדים תורה, זה לא כמו שאנחנו לומדים תורה. מה שהם היו אומרים, הם היו חיים את זה בשלמות. כל הלב שלהם היה בתוך הדברי תורה. לכן כתוב בפרקי אבות, על כל חכם שאומר איזה דבר בפרקי אבות, איך הלשון שכתוב בפרקי אבות? הוא היה אומר. לכאורה רבי הלל היה, הוא היה אומר. למה הוא היה אומר? למה לא, לא, לא כתוב הלל אמר או הלל אומר? מה זה הלשון הזאת הלל היה אומר הוא, הוא היה אומר? למה זה כתוב בלשון הזאת? מסבירים המפרשים של פרקי אבות יסוד גדול מאוד מה שכל חכם בפרקי אבות שהיה אומר איזה יסוד איזה דבר תורה הוא היה מה שהוא אומר הוא לא אמר איזה דבר חיצוני אלא בכל שלמות הלב הוא היה בתוך המקום הזה שהוא אומר אם הלל אומר על גמילות חסידים התורה אומרת הכוונה שהוא חי את זה בכל השלמות שלו בנקודה הזאת. מסביר רבי צדוק את היסוד זה החידוש של רבי עקיבא גם שלושת החכמים שהיו עם רבי עקיבא גם ידעו את הנבואות האלה אבל רבי עקיבא הוא חי את הנבואות האלה הוא מרגיש את זה בתוכו רבי עקיבא מרגיש בתוכו את האור של הגאולה האחרונה כשהוא אמר להם את זה אמר להם וזכריה הנביא אמר עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים הוא לא, אמר, הוא לא חידש להם את זה הם גם ידעו שזכריה הנביא אמר את זה אבל בשעה שהצדיק אומר דבר תורה הוא מאיר את זה בתוך הלב שלנו ולכן על זה אמרו לו החכמים עקיבא ניחמתנו כשאמרת את זה כשאתה אמרת את הדבר הזה אנחנו התחלנו להרגיש את האור של הגאולה שתהיה לכן שימחת אותנו וניח... וניחמת אותנו וזה ההבדל שצדיק אמיתי אומר דבר תורה אז עכשיו לא רק שהוא אומר לנו איזה חידוש שכלי להבין אלא הוא מאיר לנו את זה בתוך הלב את החידוש הזה ועל זה החכמים הודו לרבי עקיבא ואמרו לו עקיבא ניחמתנו עקיבא ניחמתנו אחרי שאתה אמרת לנו את זה אנחנו מרגישים אנחנו מתחילים להתנחם ולשמוח באמת שעוד מעט תהיה הגאולה אנחנו מחכים לגאולה זה היסוד מה שרבי עקיבא חידש לחכמים שימו לב גם בקורבן פסח ראינו שרבי עקיבא רואה את הגאולה האחרונה גם פה בעניין הזה אנחנו רואים שרבי עקיבא רואה את הגאולה האחרונה עכשיו מתעוררת שאלה מדוע רבי עקיבא מה הסיבה שרבי עקיבא יכול להתחבר עם השמחה עם הנחמה של הגאולה האחרונה ולהעיר ולה, את זה בעם ישראל את הנקודה לחכמים הכי גדולים נוכל להעיר להם את זה אם הוא מעיר בהם אז הוא מעיר בכל יהודי את הדבר הזה מה הסיבה? אז שואלים את השאלה הזאת, למה רבי אלעזר בן עזריה רבי טרפון רבן גמליאל לא יכולים להתחבר ולהאיר את הנקודה של הגאולה האחרונה ורבי עקיבא כן יכול להתחבר מזה כתוב בספרים הקדושים דבר נורא על הדבר הזה מי היה רבי עקיבא? רבי עקיבא היה גם הוא היה בן גרים המשפחה של גרים וגם רבי עקיבא היה בעל תשובה למה מדוע? כי עד גיל 40 רבי עקיבא היה אומר מי יתן לי תלמיד חכם ונשכנו כמו חמור? ש... תודה רבה. שואלת הגמרא למה הוא אומר בסדר שנאת את התלמידי חכמים שנאת הת... את הלומדי תורה אבל למה אתה אומר כמו חמור ולא כמו כלב? אומרת הגמרא חמור שהוא נושך הוא שובר עצם כלב לא שובר עצם רבי עקיבא כל כך היה היה כל כך שונא את תלמידי חכמים שהוא אמר שרבי עקיבא היה אומר אני רוצה לשבור להם את העצמות מה זה לשבור את העצמות? לשבור את העצמיות שלהם שימו לב מי, מי היה אומר את זה עד גיל 40? רבי עקיבא, מי זה רבי עקיבא? אומר רבנו אריה הקדוש שורש כל התלמידי חכמים שבכל הדורות שורש התורה שבעל פה איך זה יכול להיות ששורש כל התלמידי חכמים כל התורה שבעל פה של כל הדורות לפני שהתחיל ללמוד תורה בגיל 40 היה כל כך שונא תלמידי חכמים איך הוא הגיע למצב הזה? מפה אנחנו לומדים יסוד מאוד גדול שאיפה שהנקודה החזקה של, של הנשמה היהודית לכל, לכל אדם יש את הנקודה החזקה שלו ה, היצר הרע מתלבש בעיקר על הנקודה החזקה אם אדם רוצה לדעת איפה הכוח שלי בקדושה לך תסתכל על היצר הרע שלך תלמד איפה, באיזה נקודה יש לך היצר רע הכי גדול תדע לך שמה מסתתרת הנקודה הכי קדושה שלך הנשמה האלוקית שלך מסתתרת דווקא בתוך היצר הרע אם יש בן אדם שמאוד מאוד אוהב כבוד תדע לך אתה השורש שלך זה הענווה וההתבטלות ולכן אתה כל כך אוהב כבוד כי היצר עם מתלבש בדיוק על הנקודה החזקה של האדם לכן רבי עקיבא רבי עקיבא, אמר את מה שהוא אמר מי יתן לי תלמיד חכם ואין שכן כמו חמור אז רבי עקיבא היה בעל תשובה אז גם היה בן גרים וגם היה בעל תשובה בדרך אגב אחד מסבותיו של רבי עקיבא היה נרון קיסר נרון קיסר מי שזוכר קצת משיעורי היסטוריה בכיתה ה' ו' נרון רון קיסר שם לומדים את ההיסטוריה היה אחד הקיסרים הכי, הכי רשעים והכי משוגעים במלכות רומי רבי עקיבא היה צאצא שלו להתגאות בייחוס הוא לא יכול רבי עקיבא זה אין סיכוי שהוא יתגאה בייחוס שלו רבי עקיבא אז ה... ה... הרבי עקיבא ה... הוא בן גרים הוא בעל תשובה הוא אומר, כתוב בספרים הקדושים דבר נורא מי יכול להתחבר עם האור של הגאולה האחרונה? דווקא הבעלי תשובה. דווקא הבעלי תשובה יכולים להתחבר עם האור של הגאולה ולא הצדיקים. זה אחד הפירושים, מה שכתוב בגמרא, במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים, אחד, אחד הבחינות, אחד ההבדלים בין הבעל תשובה לצדיק הגמור זה שהבעל תשובה יכול להרגיש את האור של הגאולה האחרונה ולא רק הוא יכול להרגיש את זה הוא יכול גם להעיר את זה לצדיקים הכי גדולים זה אחד המעלות של הבעל תשובה מתעוררת השאלה מדוע הבעל תשובה יכול להרגיש את האור של הגאולה האחרונה והצדיק לא יכול להרגיש את זה מה, מה, מה הסיבה הסיבה מובה, בספרים מובא מכיוון שהבעל תשובה חווה בתוכו את החוויה של, ה, של הגאולה האחרונה הוא עצמו בפרטיות שלו הוא חווה את, ה, את, ה, את, ה, את, ה, את האור ואת החוויה של הגאולה האחרונה. מדוע? מדוע? מכיוון שכל אחד שזכה וברוך השם הזכרנו את זה לפני פסח שאמר לי זה יהודי שמתעסק קצת בסטטיסטיקה ומחשבים. הוא אמר לי בשלושים וחמש שנים אחרונות יש במדינת ישראל כשתי מיליון בעלי תשובה. הוא אמר לי וזה לא, לא מופרז בכלל המספר הזה. זה המהפכה זה באמת המהפכה האמיתית שקורית במדינת ישראל זה שעם ישראל ברוך השם חוזר בתשובה. מדברים על טילים, על פוליטיקה, כלכלה, מה שמדברים בין כה וכה לא יוצא לפועל, זה, זה סתם. זה, אפשר, אפשר, יש כאלה שאומרים שאסור לשמוע חדשות. אנחנו לא אומרים שחייבים לשמוע חדשות, אבל אפשר לשמוע חדשות מדי פעם, לכוון, כבר אמרנו את זה, מי שלא שמע, לכוון את זה, לקיים עצה של רבי נחמן מברסלב שכתוב בשיחת ערן, טוב שלאדם יהיה קצת מילתא דבדיחותא מדי יום, אדם ששומע חדשות שיכוון למילתא דבדיחותא, מילתא דשתותא, מילתא דבדיחותא, שומעים חדשות שומעים מילתא דבדיחותא, מה שכ.. מה אנחנו יכולים לדעת דבר אחד, מה שאומרים בחדשות בפרט ביומני החדשות כל החכמים זה ודאי לא יקרה, כבר אנחנו לומדים דבר אחד, מה שהם אומרים זה ודאי לא יקרה, אז, ה... אז ה... הבעל תשובה, הבע... הבעל תשובה יודע בנפשו, יודע בנפשו אם קצת כל אחד יעשה התבוננות התבודדות שבע דקות ויתחיל לחשוב ברוך השם זכיתי לחזור בתשובה תתבונן איך זכית לחזור בתשובה מי, מה עשית כדי לחזור בתשובה ולאט לאט ככל שאדם מתבונן בזה האדם יכול לראות אני חזרתי בתשובה אני לא חזרתי בתשובה בדיוק היה לי תוכניות בכלל לנסוע לדרום אמריקה הציעו לי עסקת סמים מאוד טובה שם בדרום אמריקה אני בכלל הייתי בדרך לדרום אמריקה אחד, ח, ח, חלם להיות חבר כנסת אחד סגן ראש עיריית חולון כל אחד היה לו חלומות הוא רץ עם החלומות שלו ומתוך החלומות שלו אדם היה בתוך המסלול של החלומות שלו פתאום אם נתבונן בזה אז כל אחד ישים לב אני בכלל לא יודע מה קרה פה פתאום בא איזה אור כזה רוח כזאת הרימה אותי שמה אותי בכלל במקום אחר אני אפילו לא יודע איך זה קרה הדבר הזה זה הגאולה איך הגאולה תהיה שהקדוש ברוך הוא יוריד את ה... את האור של האמת, המלכות השם, כל אהבת השם, כל התענוגים הרוחניים התגלו בעולם וכולם יתחילו לרוץ לירושלים, לראות את המשיח, לבית המקדש. לא, לא צריך לעשות שום דבר. הקדוש ברוך הוא רק צריך להאיר את האור של אהבת השם בעולם, אז אנשים באמצע הזה, באמצע העבודה שלהם, אתם יודעים מה הם יעשו? הם אפילו לא ירוצו למכונית, מרוב ישתוקקו אותם יהיו בבולבלים וישר יתחילו לרוץ בכביש מספר אחד לירושלים, <laughs> יהיה תחרות ריצה, מי מגיע הראשון לירושלים? <laughs> כשמאיר האור של השם בלב האדם, אז האדם לא שם לב, עוזב את הכל, ישר רץ. שימו לב, בש בשלושים שנה האחרונות, כמו שהוא אמר לי, אותו יהודי, שתי מיליון אנשים עברו, יותר, פחות, כל אחד בבחינה שלו, עברו את הזה. הוא היה בכלל בדרך לאיזה מסיבת טבע בנפאל. בדרך למסיבת טבע פתאום לקחו אותו והעבירו אותו והעבירו אותו בכלל הוא לא יודע לאן הוא לא יודע איך הוא אחרי, אחרי שלושה ארבעה ימים הוא היה בישיבה בירושלים אדם בכלל לא יודע איך זה קורה זה לכן כתוב בספרים שהבעל תשובה חווה בתוכו, חווה בתוכו את האור של הגאולה לכן הבעל תשובה יכול להתחבר עם הגאולה זה המעלה של רבי עקיבא שרבי עקיבא ידע יכל, יכל להרגיש את האור של הגאולה האחרונה לכן הוא אומר בקורבן פסח אפשר לאכול את זה גם אחרי חצות לילה למה? כי אני מרגיש את הגאולה האחרונה לכן רבי עקיבא היה יכול לראות את חורבן בית המקדש שועל יוצא מקודש הקודשים והוא היה משחק מדוע? כי רבי עקיבא היה מחובר כבר עם הגאולה האחרונה מכוח מה? דווקא שהוא היה בעל תשובה דווקא בגלל שהוא היה בעל תשובה הוא יכול להתחבר עם זה אבל מפה אנחנו לומדים לא רק שהוא יכול להתחבר בזה, הוא גם יכול להעיר לנו את זה, לכל יהודי, אפילו לצדיקים הכי גדולים, הוא יכול להעיר, יכול להעיר להם את הנקודה הזאת. לכן גם, זו הסיבה העמוקה שכתוב בגמרא שרבי עקיבא היה משחק ולא צוחק. היה שוחק ולא צוחק. כי מה ההבדל בין צחוק לשחוק? אומר רבנו אריה הקדוש, זה כתוב בספר עץ חיים. אומר רבנו אריה הקדוש, צחוק, גימטריה, עם האותיות, זה יוצא אור. שחוק זה יוצא בדיוק פעמיים אור אז ההבדל בין צחוק לצחוק שצחוק זה אור ושחוק זה פעמיים אור לכאורה טוב בסדר אז היה מה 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 המשמעות של הדברים מסביר רבנו אריה הקדוש אור זה דעת ברוחניות, הרלוקים, אור ברוחניות ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור כוונה שהוא האיר את הדעת את הדעת בעולם צחוק זה שאדם זוכה להיות תלמיד חכם זוכה להבין תורה אז הוא זוכה לסוד הצחוק אבל יש צדיקים שזוכים לראות כבר את הבחינה כתוב בלקוטי מורן בתורה ד' כשאדם <coughs> זוכה לראות שכל מאורעותיו הם לטובתו <coughs> זאת הבחינה אם אין עולם הבא כשאדם כבר יכול לראות אדם יכול בעולם הזה להמשיך דעת של עולם הבא כמו שנזכה לעתיד לבוא יש צדיקים שזוכים כבר בעולם הזה וזה נקרא שהוא זוכה למדרגה ולמידת השחוק, שהוא כבר זוכה לראות את מה שיהיה לעתיד לבוא זה מי יכול, מי יכול להשיג את סוד השחוק? דווקא הבעל תשובה לכן רבי עקיבא יכול להשיג, להשיג את, סוד, את סוד השחוק, ולא רק זה גם להעיר את זה באחרים ולכן הוא אמר להם רבי עקיבא לכן הגמרא אומרת עקיבא ניחמתנו אתה הערת לנו אתה העלת לנו עכשיו את הנקודה של השמחה שהרי כל מה שאנחנו בגלות וכל הצער זה עוד מעט ייפסק הכל ייגמר ואז יהיה נצח נצחים של טובה של חסדים של, של התענוגים הכי גדולים הבעל תשובה יש לו את האור הזה והוא יכול גם להעיר את זה לאחרים דווקא בגלל שהוא בעל תשובה שהוא בא מהמקום שבא, שממנו הוא בא אז רבי עקיבא אמרנו שהוא היה בעל תשובה מדוע רבי עקיבא הרי לכאורה יש פה איזו שאלה שצריך קצת להתבונן. רבנו אריה קדוש אומר, משה רבנו שורש התורה שבעל פה. רבי עקיבא שורש, סליחה, משה רבנו שורש התורה שבכתב, ורבי עקיבא הוא שורש התורה שבעל פה. אז הוא נשמה כזאת גבוהה, כזה, כזה צדיק גדול רבי עקיבא, לכאורה מתעוררת פה שאלה. אם כך, מדוע הוא צריך להיות בן בן למשפחת גרים כזה צדיק גדול למה הוא בכלל נולד למשפחת גרים למה הוא בכלל בעל תשובה למה לא מהילדות שלו לא נולד במאה שערים שאבא שלו יהיה אדמו"ר או לפחות סגן של אדמו"ר שיוולד במאה שערים ומהילדות שלו שיהיה כזה, כזה צדיק גדול לא רואים בדיוק הפוך זה אומר רבנו הרי הקדוש שבאמת יש סוד בדבר הזה והוא מפרש את זה על הפסוק בהולדת יעקב ועשיו כשנולדו יעקב ועשו, איך זה כתוב בפרשת תולדות? וידו אוחזת בעקב עשו. מה זה וידו אוחזת בעקב עשו? יעקב, ש... בשעה שיעקב ועשו נולדו. היד של יעקב אחזה בעקב של עשו. זה מה שכתוב בפסוק. אומר סוד, רבנו אריה מגלה סודות, מגלה לנו סוד. מה זה וידו אוחזת בעקב עשו? ויד אוחזת בבב שנמצאת בעקב עשו. אומר רבנו אריה הקדוש, שבשעה שיעקב... ועשו נולדו יעקב תפס ו' שנמצאת בעקב עשו מה הכוונה איזה ו'? אומר אומר, אומר רבנו הרי קדוש כתוב בגמרא במסכת סנהדרין שרבי עקיבא היה דורש את כל הוווים שבתורה יש כזה כל ו שכתוב כל ו מיותרת שכתוב בתורה רבי עקיבא היה דורש את זה לכן רבי עקיבא נקרא דורש ווים את הנשמה של רבי עקיבא יעקב אבינו התחיל להוציא מהעקביים של עשו כבר בשעה שהוא נולד לקחו עוד אלפים של שנה עד שהוא ייוולד ויבוא לעולם אבל יעקב אבינו כבר התחיל לעסוק בתיקון נשמת רבי עקיבא ותפס אותו מהעקביים שהעולם לא ירד ירידות רוחניות כל כך גדולות כמו בדור של העקבתא דמשיחא עד שהתנאים הגדולים אמרו יאיתי ולא אחמינא יבוא משיח שאני לא אהיה בדור הזה הם פחדו מהניסיונות של הדור הזה אבל יש צדיקים מאוד גדולים שהם שורש נשמתם שייך לדור הזה והם הם מאירים לדור שלנו הם פועלים עם הדור שלנו ואם מאירים לנו לדור שלנו אור מאוד מאוד גדול ומה שאנחנו נזכה לגאולה ונזכה לישועה זה דווקא בזכות הצדיקים האלה ואחד הצדיקים הגדולים ביותר שאיר לדור שלנו זה רבי עקיבא יש בזה הרבה בחינות איך הוא איר את זה אבל רבי עקיבא איר לדור שלנו ולכן הוא קיבל על עצמו את המיטה הנוראית מאוד שרבי עקיבא כתוב שבגיל 120 סרקו את גופו במסרקות של ברזל אז שואלים את השאלה לצדיק כזה גדול משה רבנו שאל זו תורה וזו סחרה אפילו למשה היה קשה המיטה הזאת אבל הגמרא אומרת למה הקדוש ברוך הוא באמת המיט את, מוש... את רבי עקיבא בכזאת מיטה אומרת הגמרא שבשעה שראו אותו תלמידיו שסורקים את גופו מה היה עושה רבי עקיבא שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד אמר את שמע ישראל שאלו אותו תלמידיו את רבי עקיבא אמרו לו רבנו עד כאן אפילו במצב כזה אתה אומר קריאת שמע הוא אמר, אמר להם כל ימיי אמרתי מי יתן פסוק זה לידי ואקיימנו כל החיים שלי רציתי את המיטה הזאת אתה בשביל מה למה רצית את המיטה הזאת אלא רבי עקיבא ידע שהוא יקבל על עצמו כזאת מיטה הוא יוכל להעיר עד לדור האחרון כי הוא ידע ששורש נשמתו זה הכל זה רק להעיר לדור שלנו לכן שימו לב איך נקרא מה השם שלו עקיבא, מה זה עקיבא? העקב ומה יש עוד? חוץ מהמילה עקב מה יש עוד? יוד? א', למה לא ה'? אז למעשה אם צריך לכתוב עקיבא עם א' או עם ה' זה מחלוקת, יש מחלוקת כבר בראשונים, איפה הם חולקים? מה אכפת לראשונים? איך כותבים עקיבא עם א' או עם ה'? כשכותבים גט צריך לכתוב את השם בצורה מאוד מאוד מדויקת יש מחלוקת הראשונים חולקים האם כותבים עקיבא עם א' או עם ה' ככה זה מחלוקת ראשונים איך כותבים בגט שלא יהיה לאף אחד אבל אם בע, בעל רוצה להתגרש קוראים לו עקיבא שה, השאלים הראשונים איך כותבים את זה כי צריך לכתוב מדויק אז יש מחלוקת יש אומרים עם א' יש אומרים עם ה' מה אומר רבנו אריה הקדוש זה אמת וזה אמת רבי עקיבא כותבים גם עם ה' ולפעמים גם כותבים עם א' למה? למה, למה, למה שלא יחליטו או א' או ה' למה צריך את שתיהם? אומר אבינו אריה קדש כל שם יש לו הרבה משמעויות מה זה עקיבא נתחיל עם מי מה זה עקיבא עם מי זה עקב יוד קיי יוד קיי זה החוכמה והבינה זה סוד הדעת העליונה זה כל העבודה של רבי עקיבא להמשיך אור של חוכמה בינה ודעת אל תוך העקבתא דמשיחא לכן צריך לכתוב עם מי אז בסדר אז מצאנו אמרנו למה עם מי אז למה עם א אם כותבים עם א אז מה זה עקב יוד א'. זה 11, עשרה י"א זה 11, 11 סימני הקטורת יש כתוב בקבלה 11 ניצצות קדושה נפלו לתוך הקליפות זה עכשיו רבי עקיבא עכשיו נבין למה גם עם ה' וגם עם א' עם ה' זה על שם זה שהוא מאיר אור חוכמה בינה ודעת בסוד עיק ותדה משיחא כשכותבים עם א' למה הוא מאיר את החוכמה והבינה לעיק ותדה משיחא כדי להוציא את ה-11 ניצצות לכן זה נכון רבינו אהרי מסביר גם עם א' וגם עם א', אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אז יש צדיקים שצריכים להעיר, צריכים להעיר לסור, לתוך הגאולה האחרונה, לתוך העקבתא דמשיחא. מה הם בעצם צריכים להעיר? מה, מה, מה אנחנו מצפים שהם יעירו לנו? הצדיקים האלה זה הדור שלנו, וכתוב שאחד הדברים הקשים ביותר בדור שלנו זה לאו דווקא היצרה של תאוות, של מידות רעות. יש דבר יותר קשה מזה. והדבר היותר קשה מזה שאדם בדור שלנו רוצה להתחזק רוצה לעזור בתשובה רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא אבל מרוב הבלבולים שקורה בדור שלנו אדם פעם רבנו אמר את זה כך הוא האדם פעם הלך פעם גלח לא האדם לא יודע אדם לא יודע מה קורה איתו בשמונה בבוקר היום בבוקר הוא קם בחמש התפלל בנט סבל במקווה עמד בתפילת עמידה הרגיש אורות הוא אמר אני שמונים אחוז תפילה שלי זה רבי שמעון בר יוחאי עוד שבועיים ככה אני כבר במדרגה של רבי שמעון בר יוחאי זה היה, זה היה בשחרית אחרי שחרית שהוא הוריד את התפילין ואת הטלית ויצא לרחוב פתאום הוא מרגיש שהוא הגוי הכי גדול בעולם זה הרבינו אמר פעם הלך פעם הוא רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי ופעם הוא גלח ביידיש זה, זה כומר אז ככה זה האדם בדורות שלנו איזה רגע אחד הוא רוצה להיות הצדיק הכי גדול, חמש דקות אחרי זה הוא שואל את עצמו איך אני ממציא תאוות שעוד לא אומצו לא בבריאה. זה, ונשמות ישראל הן גבוהות אז יש להם את כל השיגעונות של כל העולם. אז בדור שלנו הבעיה הגדולה ביותר הייתה, הבעיה הגדולה ביותר איך מסתדרים עם מציאות כזאת? איך אנחנו מסתדרים עם כאלה בלבולי דעת גדולים שמצד אחד אנחנו רוצים את הכי גדול הכי גבוה, מצד שני אנחנו גם רוצים את השיגעונות הכי גדולים אז הקושי הגדול היה, הקושי הגדול הוא איך אנחנו מסתדרים, מה הדרך, זה הסוד של הנשמות של הצדיקים שמאירים בעקבתא דמשיחא, הנשמות שמאירות בעקבתא דמשיחא זה נשמות שצריכות להאיר לנו עצות ודעת והבנה מה קורה איתנו, מי נגד מי, מה, איך המלחמה הרוחנית ומה עלינו לעשות, אם לא ידריכו אותנו אנחנו נצא מדעתנו אנחנו נשתגע אנחנו לא, אנחנו לא נדע מה לעשות אז לכן הקדוש ברוך הוא הכין מבריאת העולם כי הקדוש ברוך הוא מכין תרופה לכל מצב את הנשמות האלה כמו שכתוב במדרש ראה שהצדיקים מועטים שתלן בכל דור ודור שתל צדיקים גם לדור האחרון שהם יאירו לנו בסוד עקבתא דמשיחא שזה כזה בלבול גדול הם יאירו לנו עצות דרך הבנה איך, נת, איך נתמודד עם כל מה שקורה, שקורה לנו הצדיק הראשון, הוא אמר לי שהיו עוד צדיקים אבל אחד מהצדיקים הגדולים משורש הצדיקים זה רבי עקיבא לכן הוא בסוד העקביים להאיר לעקבתא דמשיחא את סוד ודרך ודעת על פי זה על פי זה נבין מה עכשיו נחזור לסיפור שאמרנו בסוף מסכת מכות אמרנו שהחכמים אמרו לו עקיבא נחמתנו עקיבא נחמתנו השם ינחמנו במהרה אמן זהו ככה מסיימים את מסכת מכות עכשיו נלמד את זה ונכוון שזה, שזה נסיים את המכות. מה הוא גילה להם? הרי אמרנו שהוא גילה להם את הנחמה שתהיה לעתיד לבוא. שימו לב, הגמרא, סליחה, הזוהר הקדוש אומר שכל אות ואות מרמזת הרבה הרבה דברים רוחניים. האות יוד היא מרמזת על החוכמה העליונה שהיא עדיין לא נגלית אלינו. יש חוכמה שעדיין נסתרת מאיתנו כמו למשל סודות הקבלה. אנחנו לא יודעים זה נקרא חוכמה במקום רוחני עליון שנסתר מאיתנו. מה תפקיד החכמים והצדיקים? להאיר לנו מהחוכמה העליונה להמשיך את זה בגילוי אלינו להסביר לנו את זה כשהם מסבירים לנו את התורה אומר הזוהר הקדוש זה נקרא שמאריכים את רגל היוד והופכים אותה להיות וו לכן בשם שם הוויה יוד קי וו קי היוד זה החוכמה הנסתרת והוו זה החוכמה הנגלית מי, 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 מעריך את ה, מי מעריך לנו את, ה, את הרגל של היוד? הכוונה מי מגלה לנו את החוכמה ונותן לנו עצות ודעת, זה הצדיקים, זה העבודה של הצדיקים להעיר לנו. לכן, זה, זה נקרא, זה הוא מסביר הזוהר הקדוש, זה בסוד האותיות. לכן רבי עקיבא נקרא דורש שבבים, הגמרא אומרת, הוא דורש שבבים. מה הכוונה? בסוד, מה זה נקרא דורש שבבים? רבי עקיבא ידע, יכל לעלות לחוכמה העליונה, להשיג אותה אבל להמשיך אותה ולהעיר את זה לכל יהודי ויהודי בדור שלנו לכן הוא נקרא דורי שבבים וזה הסוד מה שכתוב זה הסוד הראשון זה מה שכתוב השם ינחמנו במהרה אמן שימו לב מה הוא גילה להם מה שכתוב שם, בואו ניקח את המילה ינחמנו שזה הסיום של זה במהרה ואמן זה הסיום של מסכת מכות כשנדע את הסוד של ינחמנו אז נדע את סוף המכות יש בהתחלה יוד. יש בסוף ו' לנחמנו מה יש באמצע? נחמן זה מה שהוא גילה להם אז רבי עקיבא אמר להם תדעו לכם עתיד להיות צדיק כזה שהוא בדור <coughs> בדור, <coughs> בדור האחרון בדור האחרון ימשיך את הגילוי מהיוד, אל הוו בשביל הדור האחרון אז זה, בזה מסיימת מסכת מכות שאנחנו בעזרת השם נזכה להתקשר לרבנו אז בזה זה, זה נדע שזה סוף המכות זה, זה סיום המסכת של המכות אבל יש פה דבר קשה זה שהצדיקים ממשיכים את זה מי' לוו רוב נשמות ישראל באמת מקבלים עצה, דרך ודעת אבל יש בעיה בדור שלנו יש בעיה יש נשמות שנפלו לא, לא שובר עליהם עכשיו בלבולים בדור שלנו כתוב וזה כתוב הרבה בספרים אנחנו ירדנו לחמישים שערי תומה אתם יודעים מה זה נקרא חמישים שערי תומה? יש לזה כמה פירושים, הכוונה כולם אמיתיים, כמה מאפיינים, מה זה חמישים שערי טומאה. אחד, <coughs> אחד המאפיינים את החמישים שערי טומאה, זה רבנו כותב את זה בסיפורי מעשיות. רבנו מספר שיש כזה בדור האחרון יש כאלה, יש כזה מצב שנקרא צדיקים משוגעים, ככה רבנו קורא לזה. כולם שואלים, מה רבנו, <coughs> מדוע רבנו נקט בלשון הזה צדיקים משוגעים. תמיד היו אומרים זקני ברסלב תמיד היו אומרים שרבנו רמז על המהות של הדור האחרון כולם יהיו צדיקים אבל קצת משוגעים זה להלווה קצת משוגעים ברוב הבלבולים שעוברים עליהם אז הם, הם צדיקים זה בעמך צדיקים כולם אבל עוברים עליהם שיגעונות כשעובר על האדם הבחינה של צדיקים משוגעים לא מספיק להמשיך את היוד לבב מדוע? כי האדם כבר ירד הרבה הרבה בדור שלנו ירדנו הרבה הרבה מתחת לשורה זה נקרא החמישים שערי טומאה כבר ירדנו מתחת לשורה לכן כשמגלים את התורה מי' לו' זה גילוי שמספיק והוא טוב לאנשים נורמליים אבל מה לעשות שבדור שלנו כל כך הרבה כולנו כל אחד בבחינה שלו עובר מצבים שקצת הוא לא נורמלי זה, זה חלק מהמציאות שלנו לכן הבן אומר בליקודי מוהר"ן בתורה למד ואז צריך לגלות תורה גם לצדיקים משוגעים שנפלו מתחת, מתחת לשורה אז מה צריך לעשות? צריך, אמרנו, דו, לדרוש ו זה להמשיך את היוד לו זה טוב לרוב נשמות ישראל עד הדור שלנו. בדור שלנו מה צריך לעשות? להמשיך את הו להעריך אותה מתחת לשורה מה נקבל? נון סופית נון סופית זה המשכת התורה של הצדיקים הגדולים עד, עד שיעירו לנו מתחת, מתחת לשורה אז, אז אומר רבנו בן, אומר רבנו, שהיה... הוא אמר שאת כל התורה של העקבתא דמשיחא בפעולה הרוחנית התחיל אותה רבי עקיבא גילה אותה לעולם התלמיד של רבי עקיבא רבנו אומר מי זה היה גדול, אחד מגדולי תלמידי רבי עקיבא? רבי שמעון בר יוחאי הוא היה תלמיד של רבי עקיבא רב, רבנו אמר על רבי שמעון בר יוחאי שהתחלת התגלות התורה של הדור האחרון הייתה אצל רבי שמעון הוא, בא, הוא קיבל הרבה מרבי עקיבא אבל רבי עקיבא עוד לא היה לו רשות לגלות לרבי שמעון בר יוחאי היה רשות לגלות את התחלת התורה לדור האחרון. רבנו אומר הכל התחיל מרבי שמעון וזה נרמז בפסוק בספר דניאל עיר וקדיש מן שמאי ינכית. הכוונה מלאך קדוש ירד מן השמיים אז רבנו אמר שזה הולך על נשמת רבי שמעון בר יוחאי לכן עיר וקדיש מן שמאי ינכית ראשי תיבות שמעון לרמז על רבי שמעון בר יוחאי עד שעכשיו יש בעולם נחל נובע מקור חוכמה ראשי תיבות נחמן מה ההבדל בין הפסוק הזה לפסוק הזה, עיר וקדיש משמעי אנכי, זה התחלת הירידה של התורה של הדור האחרון מן השמיים, אבל כשרבנו כבר בא לעולם, אז לאן הוא הוריד אותה וגילה אותה? נחל נובע מקור חוכמה, הנחל הוא נובע, מאיפה הוא נובע? ממעיינות שנמצאים מתחת לארץ, עמוק למטה באדמה, לכן רבנו המשיך את כל התורה שהתחיל רבי שמעון לגלות, התחיל להמשיך את זה עד לבורות הכי עמוקים מתחת לאדמה, זה הרמז בשר... הרבנו ורבי שמעון בוא נתבונן עכשיו הרי אמרנו שהתורה הזאת צריכה להעיר לחמישים שרי היא צריכה לרדת למטה למטה וזה בסוד האותיות זה בסוד הנון הסופית רבי שמעון שהיה הראשון שימו לב לשם שלו שמעו למה? לנון הסופית שמעון שמעון לנון הסופית והרבנו מה זה? נחמה לנון הסופית נחם את הנון הסופית לכן גם רבי שמעון וגם רבנו נרמזים בסוד הנון הסופית שה, שהרבי עקיבא היה לו רשות לגלות לדרוש ווים עדיין לא היה לו רשות משמיים לגלות יותר התלמיד שלו רבי שמעון כבר המשיר את זה על הנון הסופית ורבנו השלים את זה עד למטה למטה וזה לכן סוף מסכת מכות השם ינחמנו להמשיך מי' לוו אבל רבנו כבר ימשיך את זה גם לנון הסופית זה מה שמובא שזוכים להאיר את זה בתוכנו שם אנחנו זוכים לקבל בעצם מה, כמו שאמרנו כל הזמן רבי עקיבא מגלה את האור של הגאולה האחרונה עכשיו נתבונן קצת יותר בעומק הדבר ההלכה למעשה מה, מה הכוונה לגלות את סוד ודעת בעקבותא אחד, כמו שאמרנו קודם אחד הבעיות הקשות ביותר אולי הבעיה הקשה ביותר זה לא מה עובר עלינו אלא זה איך אנחנו מסתכלים על מה שעובר עלינו כי העולם הזה צריך לדעת כלל גדול כי זה צריך לדעת כלל גדול מבריאת העולם מחטא אדם הראשון התורה אומרת וארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום לא יעזור שום דבר העולם הזה זה עולם של שבירות זה, זה לא תלוי בנו זה לא בגלל שאנחנו עשינו את זה כך ראה ברצונו של הקדוש ברוך הוא בשעת בריאת העולם אומר רבנו אריה הקדוש לפני שהוא ברא את העולם הוא ברא שבירות אחרי זה הוא אמר בוא נברא העולם על השבירות האלה לכן כל אדם, לכן כל אדם חייב לעבור כל כך הרבה קשיים והתמודדויות בלי שיעור ובלי ערך זה לא יעזור שום דבר זה המציאות של העולם הדבר הזה שאנשים אומרים אנשים חושבים אני עשיתי אני אשם רק עליי זה עובר שכל אחד ידע שישב בחדר לבד יעשה חמש דקות התבודדות ויגיד לא זה לא רק עליי עובר אין אדם שזה לא עובר עליו להעביר ראיה לדבר מי יותר גדול מאברהם אבינו אבינו הבן הראשון שנולד לו זה היה ישמעאל יצטרך לדעת היום אנחנו מסתכלים ישמעאל ישמעאלים אנחנו רואים מה יצא מזה אומרים חז"ל אבל אברהם אבינו אהב, אהב את ישמעאל הוא אהב אותו מאוד הוא היה הבן שלו אז אדרבה הבן הראשון הוא ידע שביצחק יקרא לך זרע הוא ידע שיצחק זה החשוב אבל הוא לא אהב את ישמעאל יום אחד היה בעיה של שלום בית שם אברהם ושרה הייתה בעיה של שלום בית שרה קמה בבוקר אתם יודעים אישה באה עם יודעת, עם שיגעונות זהו אברהם גרש את האמה ואת השפחה ואת בנה, לא רוצה לראות אותם בבית. מה לאן אני אגרש אותם? מדבר, מה אני אגרש? לאן הם ילכו? לא אכפת לי לאן הם ילכו, שימותו במדבר, הם לא בבית. אומרים חז"ל, כתוב במדרש, אברהם לא יוכל לקבל את הדיבורים האלה של שרה, איך עושים כזה דבר? אבל, אבל שרה, מה שאמר יעשה אברהם, שרה לא מוכנה לוותר בשום פנים ואופן. מי שעבר קצת מצבים כאלה בבית, וברוך השם כל אחד עבר את זה בבית, הוא יודע מה, מה הוא יעשה עכשיו עם שרה, שכנע אותה הגיונית זה לא צודק אז היה בעיה של שלום בית אז באותה תקופה של אברהם ושרה הייתה בעיה עדיין לא היו יועצים לשלום בית לאברהם לא היה למי ללכת <laughs> לקבל את ייעוץ מה אני עושה עם הבעיה של שלום בית אומרת, אומרת לנו התורה לכן הקדוש ברוך הוא בא ואמר אני אעשה שלום בית אין ברירה אני אעשה לשלום בית מה, מה, מה הוא בא לאברהם אבינו מה הוא אמר לאברהם אבינו תשמע בכל אשר תאמר לך שרה שרה גדולה בנבואה ממך אתה לא מבין אתה יש לך שכל בסדר אתה בסדר אתה אומר איך עושים כזה מעשה אכזרי תדע לך אישה אומרת לך דבר זה בינה יתרה היא גדולה ממך בנבואה גרש את העמה ואת בנה אברהם שמע את זה אמר או זה חידוש לא ידעתי ששרה כל כך גבוהה אמר לי, אגר, לכי, גרש אותה מיד זה היה שלום בית הראשון בעולם אברהם, הקדוש ברוך הוא עשה שלום בית בין אברהם לשרה אי אפשר לתאר איזה צער עבר על אברהם אבינו. משבר. אחרי שבסדר, עשה, מסר את הנפש, גידל את יצחק בשמירה הכי גדולה. הקדוש ברוך הוא אומר לו, קח את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק ועלה ועלה לעולה. עוד, עוד ניסיונות, עוד משברים. אחר כך נעבור ליצחק. מה עבר יצחק? שימו לב איזה בן היה ליצחק. היום, ברוך השם, אנחנו מאוד מבינים את זה. אבל אם בן עושה קצת בעיות לאבא שלו כמה פעמים האבא מרגיש איזה צער, איזה עוגמת נפש. שימו לב, יצחק אבינו את מי הוא גידל בבית. מי זה היה הבן שלו, הבן הבכור שלו, מי זה היה הבן הבכור שלו? עשיו, שורש כל הרשעות, נואף, רוצח, כל, כל העוולות שבעולם, מי, מג... מי, צר... מי זה אבא שלו? יצחק אבינו. אנחנו יכולים להבין את הצער שהיה ליצחק אבינו? והייתה, והייתה להם מורת רוח כתוב. התורה אומרת לנו ליצחק ורבקה הייתה מורה, הלך והתחתן, איזה, איזה נשים הוא הביא להם הביתה? מקטרות לעבודה זרה. תראו לכם עכשיו אה, איזה זוג חרדי מביא, אה, הבן שלהם התחתן, עשו לו בית לידם, וכן מתחילים להרגיש, פתאום הם רואים פסלים של עבודה זרה אצל, אצל הבן שלהם בבית. איזה צער היה, התורה אומרת, והייתה יצחק ורבקה, והייתה להם מורת רוח. איזה צער הם עברו. יצחק אבינו צריך לעבור כזה צער, נעבור ליעקב אבינו. מה יעקב עבר? שימו לב איזה, איזה... הבת, הבת שלו, איך הוא גידל את הבת שלו? יעקב אבינו גידל את הבת שלו בצניעות, בחינוך הכי הכי טוב שבעולם. בא איזה גוי רשע, לוקח אותה ועשה מה שעשה, ויענע. עשה, יעקב אבינו צריך לעבור את זה. לא מספיק זה, מה עובר? האחים מוכרים את הבן האהוב שלו, שהוא יודע בזה סודות, מי זה יוסף, כל ההמשכה שלו, כל... כמה דברים רוחניים הוא יודע עם יוסף. מי מוכר את יוסף להיות עבד במצרים? 22 שנה יעקב אבינו לא רואה, לא רואה את יוסף. יוסף עצמו, המרכבה ליסוד האצילות, יוסף הצדיק, מה הוא עבר? 13 שנה עבד, ומכל הניסיונות, הפיתויים, כל מה שעבר עליו. דוד המלך, משה רבנו, כל הצדיקים. אם אנחנו מתבוננים, אתם רואים אין נשמה בעולם, אין נשמה יהודית שלא עברה אין סוף משברים וגלים. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום זה, זה מציאות העולם מה, מה הצדיקים ובפרט רבנו מאיר לדור שלנו אומר ודאי שאנחנו צריכים לעשות בעולם הזה השתדלות לתקן לשפר מה שאנחנו יכולים אבל כמה שנעשה השתדלות צריך לדעת עד שיבוא משיח צדקנו יש כלל והארץ הייתה תוהו ובוהו אם כך מה העצה? אומר כתוב בספרים הקדושים התורה אומרת לנו מיד את העצה ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. נכון אתה בתוהו ובוהו, אבל תדע מעל התוהו ובוהו מרחפת רוח אלוקים. מה הכוונה? מה, מה, מה הכוונה רוח אלוקים? אומר רבנו, כשאדם נמצא בכל הניסיונות, בכל המשברים, בכל מה שעובר עליו, יש עצות ודעת איך להסתכל ואיך לקבל את הדברים. והעצות והדעת, שאדם זוכה להסתכל, יש דרך נכונה ואמיתית ואנחנו צריכים ללכת בה, להשתדל לפתור את הבעיות. לדעת בארץ דרכך, אנחנו חיים בעולם העשייה להשתדל לפתור את הדברים אבל צריך לדעת לא נוכל לעולם לפתור את הבעיות בשלמות. אבל לכן אנחנו צריכים להתחבר עם מקום יותר גבוה וזה הדעת איך להסתכל ואיך לקבל את הדברים. והדעת היא, זה רוח אלוהים מרחפת על פני המים. לכן דימטריה רוחו של משיח זה הצדיק האמת שמאיר לנו דעת איך לקבל את המשברים בצורה נכונה וכשאדם יודע לקבל את המשברים בצורה נכונה אז הוא יכול לעבור את כל הדברים בשלום וגם לתקן את זה. נציין היום רק נקודה אחת כי כבר מאוחר קצת נציין נקודה אחת על העניין הזה אחד הדברים זה לא הדבר היחידי אבל אחד הדברים שמאוד מאוד מפילים את האדם מאוד מאוד מפילים את האדם זה מה שקורה לאדם בעולם הרגש שלו מה הכוונה? לפעמים האדם רואה על עצמו או על מישהו שקרוב אליו שהוא אוהב אותו למשל הורים רואים שילד עובר איזה משבר או ילדים רואים ההורים שלהם עוברים איזה משבר או חבר טוב שלהם ואז האדם רואה את המציאות הזאת מהצער שיש לו הוא ייחס פה לתוך רגש וצריך לדעת והיצר רע יודע לעבוד עם הרגש הזה הוא אומן בעבודה על הרגש הזה זה עיקר האומנות שלו זה בנקודה הזאת הוא תופס את האדם בעולם הרגשי שלו מהבחינה של הרגש שלו והוא יכול להוריד בן אדם ממש לעצבות לדכאונות לדכדוך לפחדים לחרדות בפרט אפשר לראות את זה היום בדור שלנו הרבה פעמים הרבה... הורים הדור שלנו זה דור של עקבתא דמשיחא עולים יורדים זה סולם אלוקים <laughs> המלאכים יורדים בו ועולים בו הנשמות עולות יורדות הרבה פעמים קורה שהורים מסרו את הנפש על הילדים והילדים לא הולכים בדרך של ההורים קורה באמת זה מצער מאוד אבל מה לעשות שקורה כזה דבר שמעתי באחד הצדיקים הרב חיררי זכר צדיק לברכה מכפר שלם אז הוא אמר פעם לזוג ידידים שלי שבאו אליו וסיפרו לו על בעיה כזאת שיש להם בבית הוא אמר להם בלשון הזאת, הוא אמר להם היצר הרע לא מתכוון על הבת שלכם היצר הרע רוצה אתכם הוא רוצה להפיל אתכם בסיפור הזה של הבת לכן אנחנו צריכים לדעת כשאנחנו רואים מישהו מקרובי אדם שקרוב לליבנו שעובר איזה סוג מסוים של משבר, ודאי שאנחנו צריכים לעזור לו כמיטב יכולתנו. מה שאנחנו יכולים לעזור, לעזור הלכה למעשה ולהתפלל. אבל צריך גם לדעת בד בבד, לדעת היצר רוצה להפיל אותנו בנקודה הזאת. בעולם הרגש שלנו הוא רוצה לשבור אותנו. לכן רבנו כתב תורה, הוא אמר ויש בחינה כזאתי, וצריך ללמוד אותה הרבה את הנקודה הזאת, ולא יהיה אכפת לו כלום. יש מצב שאתה צריך, שאנחנו צריכים לזכור, כולנו צריכים לזכור את זה, יש מצב שאדם צריך לזכור אנחנו לא הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא בראנו את העולם, ואם יש לך עכשיו, אם יש למישהו בעיה, תזכור יש לו, יש לו אבא ויש לו אבא בשמיים שהוא יותר אחראי על הבעיה שלו והוא גם יפתור לו את הבעיה, אנחנו, זה לא לפתור אותנו ממה שאנחנו יכולים לעשות, מה שאנחנו יכולים לעשות אנחנו חייבים לעשות ולהשתדל וגם להתפלל, אבל מעבר לזה צריך לדעת אסור לנו לקחת את הדברים יתר על המידה בעולם הרגש שלנו כי היצר הרע יודע לעבוד איתנו מאוד מאוד הוא אומן בדבר הזה הוא כבר מכניס סרטים הוא במאי הוליווד מספר אחד מכניס סרטים לאדם ומכניס אותו לדיכאונות הכי גדולים בעולם אחר כך הוא גם עושה איתו מה שהוא רוצה זה הדרך של היצר הרע לכן צריך לדעת מה שקורה בעולם אנחנו באמת לא מבינים כלום למה בן אדם עובר ככה למה אנחנו עוברים ככה יש בזה אין סוף סודות בדברים האלה אנחנו צריכים לעשות את ההשתדלות שלנו ולדעת לא להתערב במה שזה עניינו של הקדוש ברוך הוא זה חוכמה מאוד גדולה לכן הגמרא מספרת היה חכם מאוד גדול קראו לו צדיק מאוד גדול חזקיהו המלך הגמרא אומרת היה ראוי להיות משיח הוא היה משושלת דוד המלך חזקיהו מרוב גדולתו היה לו רוח הקודש הוא ראה שעתיד לצאת לו בן אם הוא, התח... הוא היה זה היה לפני החתונה שלו רציתי לצאת לו בן שהולך להיות רשע מאוד גדול אמר אני לא מתחתן עם כך מקבל על עצמי במסירות נפש לא ילדים מסירות נפש הקדוש ברוך הוא אמר לישעיהו הנביא לך לחזקיהו ותגיד לו הוא ימות במחלה הזאת הוא היה חולה ואין לח... אין לו חלק לעולם הבא שהוא... שישעיהו הנביא בא לחזקיהו ואמר לו את זה אמר לו חזקיהו המלך על מה ולמה אחרון אף הגדול כי הוא היה צדיק למה הקדוש ברוך הוא כל כך כועס עליי אמר לו ישעיהו הנביא בגלל שאתה לא מתחתן אז חזקיהו ענה לישעיהו אמר לו אבל אתה יודע אתה יודע אתה גם נביא אתה בעל רוח הקודש אתה יודע שיהיה לי בן רשע גדול מאוד מה אמר לו ישעיהו הנביא? בהדי דקפ שנה רחמנא למה לך? התרגום הוא זה מה שהקדוש ברוך הוא מסתיר בעולמו אל תתעסק עם זה הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לך בן רשע זה לא העניין שלך אתה צריך לעשות את שלך ולדעת לקבל את זה באהבה ולא להיכנס עכשיו לכל מיני תסכולים למה, למה זה קורה כי אתה לא יודע באמת למה הוא אומר כתוב בספרים הקדושים באמת הוא, הוא התחתן הוא קיבל את זה הוא עשה תשובה חזקיהו והתחתן הוליד את מנשה מנשה הכתוב עשרים ושתיים שנה לא היה העמיד צלם בהיכל כל העבודה זרה שבעולם מנשה עשה אבל מה חזקיהו את זה חזקיהו ראה מה חזקיהו לא ראה את גודל התשובה שהולך לעשות מנשה ומרשה יש לו היכל של בעלי תשובה כתוב בזוהר הקדוש לכן אנחנו לא יודעים את נסתרות הנהגת הקדוש ברוך הוא ההלכה למעשה שצריך ללמוד מהדבר הזה שלדעת יש קו שנה דרחמנה מה זה קו שנה דרחמנה? הנסתרות של ההנהגה של הקדוש ברוך הוא אנחנו יודעים אנחנו צריכים לעשות את ההשתדלות שלנו אם זה במעשה אם זה בתפילה מעבר לזה כשאדם רואה איפה שאתה מתחיל להיכנס כבר לדיכאון, לעצבות, למה זה קורה, למה זה קורה, אתה נכנס כבר פה למקום של הקדוש ברוך הוא. מה אכפת לך למה זה קורה? ככה הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, זה העניין שלך? אני אמר, אתה, אתה הקדוש ברוך הוא? אתה בראת את העולם. כשאיוב התחיל להקשות קושיות לקדוש ברוך הוא, למה זה קורה? אמר לו, איפה היית שבראתי את העולם? אתה יודע אני, איך אני מנהיג את העולם? אז למה אנחנו מרגישים ככה? כי זה היצר הרע של הנחש. מה אמר הנחש לחווה? והייתם כאלוקים. אז כל אחד יש לו יצר רע שהוא כביכול הקדוש ברוך הוא. אם אני הקדוש ברוך הוא אני, אני אחראי על הכל. אם משהו פה לא בסדר אני עצוב. אז צריך לדעת אנחנו לא הקדוש ברוך הוא אנחנו נבראים אנחנו בני אדם. צריכים לעשות את ההשתדלות שלנו. איפה שזה מחוץ להשתדלות שלנו לה, בעד ידי כבשנה רחמנלה. צריך לדעת יש אין סוף תיקונים אנחנו לא מבינים את הנהגת העולם אנחנו צריכים לעשות את מה שביכולתנו ומעבר לזה לקבל את זה בשמחה ובאהבה לדעת לקבל גם את הדברים שלא נעימים לנו ולקבל את זה בשמחה ובאהבה וזה אחת הנקודות שהצדיקים מראים לנו בעקבותא דמשיחא כי כתוב שלפני הגאולה כל העולם התהפך אלף התהפכויות אנחנו לא יודעים כלום עולים יורדים אנחנו בכלל לא מבינים מה קורה והצדיקים שראו את זה מלמדים אותנו איך לקבל נכון את הדברים שקורים בעולם יהיה רצון שנסתדר עכשיו רק רוצים ה... להגיד קודם כל רוצים ממש דקה רוצים קודם כל להודות על העבר ולבקש על העתיד שברוך השם יש התחזקות מאוד גדולה בעניין של ההפצה ואנחנו שומעים את התגובות שצריך לדעת שכל מי שעוסק בזה היה שיש לו זכות גדולה מאוד בדבר הזה שלוקחים דיסקים או ספרים ו, ומפיצים צריך לדעת ממש זה מעורר זה, זה מעורר את נשמות ישראל בתשובה וזה היה עיקר המלחמה שלנו זה על הנקודה הזאת לכן כל מי שיכול אחד המרבה אחד הממית לקחת ולעסוק בהפצה הזאת תבוא עליו הברכה זה אחד, אחד המצוות הגדולות ביותר של הזמן שלנו של התקופה הזאתי זה להעיר לעוד להעיר עוד לנשמות ישראל